אז מה החתולה? מה תעשי עכשיו כשבטמן לא יכול להציל אותך? אתה פשוט לא גבר. גבר אמיתי אף פעם לא יפוגע באישה. חתולה, תשרפי בגיהנום! חתולה? שרפתי אותך ושלחתי אותך לגיהנום! אתה יודע מה קורה אם לוקחים חתולה וגיהנום ביחד? אה? מקבלים את חתולת הגיהנום, זה מה שרצית, לא? שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמטולס, והיום אנחנו ממשיכים בגל של טאנוס של מרוול לג'נדס, ואני מביא לכם את הלקט. איפה התלהבות? אין, טוב, אני יכול להבין אתכם באמת. אנחנו רואים פה אריזה קלאסית של מרוול לג'נדס עם הבילדו פיגר, רואים שזה דמות של מרוול, רואים היטב את הדמות בפנים עם הנשק שמגיע איתה ועם החלקים של טאנוס, שזה בעצם יד והראש של טאנוס. כתוב לנו שזה מרוול לג'נדס מהצד The hell? זאת Spider Woman, כי הם משתמשים באותה אריזה. מהצד השני, אנחנו רואים את הלקט, מין אילוסטרציה, מין תמונה שלה, ומאחור אנחנו רואים את שתי הדמויות של Spider Woman והלקט ביחד, וללמה? כי הם סוג של אלטרנטיבה, אתם יכולים לבחור אחד מהם, אתם לא חייבים את שתי הדמויות בשביל להשלים את הגל של טאנוס, הם מגיעים אפילו עם אותם אביזרים של טאנוס. זאת הסיבה שהם סוג של מפרסמים אותם באריזה אחת, ולא כתוב לנו בדיוק על איזה מהדמויות מדובר, אתם פשוט יכולים לראות את זה. רואים את שאר הדמויות שיש בסדרה, רואים את טאנוס. בקיצור, בואו נפתח את האריזה ונמשיך בסיקור. להלן הלקט, חתולת הגיהנום, מחוץ לגיהנום, מחוץ לאריזה, ו- what the hell? סתם, לא. דמות סבירה, בואו נגיד ככה, בואו נתחיל מההיסטוריה שלה ואז אנחנו נעבור אליה בפירוט. הלקט, חתולת הגיהנום, שמה הוא פטרישה פצי, כולם קראו לה ווקר. היא הגיעה לקומיקסים עוד ב-1944, סבתא רבתא כבר, משהו בסגנון כזה. רוב העלילה של הדמות הזאת הייתה בתקופת לימודיה בתיכון, ולפי הבנתי סדרת הקומיקסים שלה הייתה די יומוריסטית, קומית כזאת. ב-1976 היא הצטרפה לנוקמים, והיא נחשבת עד היום לאחת הדמויות המושכות יותר בעולם מרוול. השחקנית רייצ'ל טיילור אמורה לגלם אותה בסדרת גיבורי על החדשה של נטפליקס. זה מה שיש לי להגיד עליה! ובואו נעבור טיפה על הפירוט של הדמות. תראו מלכתחילה, אני ארגיד לכם שהגוף שלה הוא די פשוט. אני לא רואה פה שום דבר מיוחד חוץ מהכפות, ידיים, אנחנו נגיע לזה. בואו נדבר קודם כל על הפיסול פנים, ואני חושב שסך הכל מבחינת פיסול פנים זה בסדר גמור. אנחנו רואים שהיא נשית, אנחנו רואים את המסכה שלה, עוד פעם, אישונים לבנים שזה לא ממש מפריע לי, אוקיי? ומה שנחמד פה כמובן זה הצורה הזאת של השיער שיש לה, שכמובן בטח תפגע לנו ביכולות התנועה של הראש, אבל אנחנו כנראה גם נוכל לשרוד את זה. משהו מעניין קצת במסכה שלה, אנחנו רואים פה את המגיני אוזניים, מגיני לחיים הכחולים האלה משני הצדדים, שזה לא יודע בדיוק מה זה אמור להיות, זה כאילו מה, היא לפפה מסביב את הבד הכחול הזה, ועל זה לפשט המסכה, אין לי מושג, אבל מבחינת הביצוע זה בסדר גמור, ומאוד אהבתי את הצורה והצביעה של השפתיים שלה. מה שכן מיוחד בדמות הזאת, מבחינת הצביעה, זה שילוב של צבעים, זאת אומרת, היא לא בצבע אחד חלק, הצהוב שלה הוא בעצם עם קצת כתום, מעין מעבר של צבע צהוב לכתום, שזה לדעתי תוספת די נחמדה, אבל חבל שהם עשו את זה אך ורק בעצם בצד הזה, בצד של הבטן התחתונה נקרא לזה ככה, ובצד למעלה הכל צהוב ללא שילובים של צבע. עוד משהו אני רואה פה זה את השוני הזה בפלסטיק, אוקיי? זאת אומרת, אני רואה הבדלי צבע בין הצהוב הזה לצהוב הזה, ושניהם בעצם אמורים להיות מפלסטיק צהוב, זאת אומרת זה סוג שונה של פלסטיק, שזה טיפה מפריע לי הייתי אומר. מבחינת הפיסול של פלג גוף העליון, שום דבר מיוחד פה, איש שרירית, כן, מאוד יפה, ויש לך זה מידה בי הייתי אומר. מבחינת העמוד, אני רואה פה צביעה כולה גלוסית, והיא באמת צביעה יפה לדעתי, ומה שבאמת מיוחד בדמות הזאת זה הכפות ידיים, שימו לב איזה ציפורניים יפות יש לה של חתולה כזאת, היא יכולה כאילו לשרוט עם זה, אמנם הציפורניים לא צבועות בצבע אחר, וזה הגיוני כי היא כנראה לובשת כפפות, כי לאף אחד כמעט אין באמת ידיים כחולות. אבל אנחנו רואים פה היטב את הציפורניים שלה, שזה מאוד יפה, ואנחנו גם יכולים לראות שביד ימין יש לה את היכולת להחזיק משהו ביד שמאל, היא לא יכולה, זה לסריטות בלבד. עוד משהו נחמד זה האלמנט הזה של החגורה, שהיא מין פלסטיק גמיש כזה, צבוע גם בצבע כחול, שזה לדעתי נחמד, וזה בעצם נופל לה ככה מהמותניים. אוקיי, כמו שאמרתי, פה יש לנו קצת צביעה כתומה, ואותו דבר אנחנו רואים גם בירכיים שלה, שזה מתחיל בצהוב, וזה עובר לאט לאט לכתום, שזה יפה. אבל גייז, מה עשיתם פה? הם השתמשו בפלסטיק כחול
ברגליים, אוקיי? הם בדרך כלל נוהגים להשתמש בפלסטיק באותו צבע של החלק, אם אפשר כמה שיותר. אז מה שאנחנו רואים פה זה בעצם לא צביעה כחולה, אלא פלסטיק כחול, ועל זה צביעה צהובה, ואנחנו רואים את ההבדל המטורף הזה בצבעים, אבל עזבו את ההבדל המטורף בצבעים, זה לא מה שמפריע לי. מה שמפריע לי שהצהוב לא מספיק חזק, אנחנו צריכים לעשות פה שני מעברים, כי אנחנו רואים את הכחול למטה. אנחנו רואים את הכחול משתקף מתחת לצהוב, שזה מעצבן, שלא נדבר פה על כל מיני בריחות כאלה לא ברורות, ולדעתי זה די מציק לי וחבל שהם לא צבעו את זה כמו שצריך, באמת חבל. אוקיי, סך הכל המגפיים שלה גם בצבע כחול כמו הכפות ידיים, וברגליים אנחנו רואים חורים של יתידות, שזה תמיד יכול להיות שימושי. מבחינת יכולות התנועה, הראש שלה יכול ללכת לצדדים, אוקיי? קשה קצת, כי מה שמפריע לנו בעצם זה השיער שמתנגש בכתפיים. למטה לא תהיה לנו יותר מדי בעיה להוריד את הראש, אבל אחורה כמובן שאנחנו לא נוכל, עוד פעם, בגלל השיער. הכתף יוצאת החוצה, קשה עדיין, עושה 360 מעלות, אין סיבוב בזרוע, וישנו רק קיפול אחד במרפק ולא שניים, קצת חבל אמנם. הפרק אף יד יכול להסתובב, לעלות למעלה ולרדת למטה. בעצם זה יותר נחמד על יד שמאל שלה, כי יכול לעשות משהו בסגנון כזה. יש לה ציר חזה, מה שמאפשר לה גם לסובב לצדדים, גם לרקון קדימה וגם אחורה. כמובן שהם המשיכו את הצביעה פה גם בצבע קטנטם, שזה לדעתי יפה. הרגליים יוצאות החוצה, חוד קדימה יפה, אחורה ממש קצת בגלל הטוסיק שמפריע. ישנו סיבוב אחד בירך, ישנו קיפול כפול, thank God, בברך. והקרסול גם עם יכולות תנועה, אפשר לעלות אותו למעלה, למטה ולצדדים. למרות שלקח לי לא מעט זמן לייצב את הדמות, כי יש פה מין קטע כזה, אם אתם רואים פה, בשביל לעלות את הכף רגל למעלה, זה קצת מאמץ, כי החלק הזה בעצם של הנעל נוגעת ברגל, וזה לפעמים הולך קצת בכוח, טיפה צריך לעזור לזה, ומאוד קשה לעשות משהו בעיניים כזה שזה יהיה יציב. לא הכי פשוט להעמיד את הדמות הזאת, אבל זה סוג של דואבל. מבחינת הוויזרים היא מקבלת קודם כל את הנשק שלה, אני לא ממש מכיר את הנשקים שלה. נראה כאילו שזה מקל שיכולה להחזיק בשתי ידיים, יד אחת את המקל הזה ויד אחת מקל הזה, אבל לדמות אנחנו בטוח לא יכולים לתת את זה, כי יד שמאל שלה לא מסוגלת להחזיק שום דבר, היא נועדה לשרוט. אבל המקל הזה בא פה עם צ'ופצ'יק, וזה אפשר להתלבש, מאוד מזכיר לה אגב מה שקורא לנו לדר דבל. אפשר להלביש את זה ככה, וישנו בעצם מקל אחד יותר גדול, שאותו אפשר לתת ביד שלה. בצורה כזאת, והיא סוג של מחזיקה את זה. ובנוסף אנחנו מקבלים חלקים מתוך טאנוס של הבילדה פינגר בניית הדמות. מה אנחנו מקבלים פה? אנחנו מקבלים פה את היד שמאל שלו, ואנחנו מקבלים את הראש של טאנוס עם הבאה הזאת הזדונית שלו של הצחוק, כמו שהוא אוהב, עם הסנטר הגדול. אני לא רוצה להיכנס יותר מדי, את האמת, לא לצביעה ולא לאיכות של הדברים האלה, חוץ מזה שאני אגיד לכם שהיד די גדולה, אז אנחנו יכולים לצפות מטאנוס להיות גם בחור די גדול. השוואת גדלים. גובה של הלקה, טוב, היא בחורה די גבוהה, אני רואה שהוא מגיע ל-6 אינץ' גם. רואים שהיא פחות או יותר באותו גובה עם הבטרוק, ועם האיירון מן מרק 6 אינץ' מדידה שלי, תמיד היא טיפונת אולי יותר נמוכה, שזה מאוד אופייני אגב לדמויות נשיות לעומת דמויות גבריות, אבל יחסית בשביל בחורה הייתי אומר שהיא די גבוהה. לסיכום, דמות די מיותרת, ואני אגיד לכם למה. אוקיי? כי היא מגיעה עם החלקים האלה של טאנוס שמגיעים לנו עם עוד דמות אחת, שלדעתי הדמות היא הרבה יותר שווה, ספיידר וומן, אנחנו נדבר את זה בסיקור הבא. לכן, סוג של אפשר לוותר עליה, מי שלא מכיר את הדמות, מי שהיא לא מעניינת אותו, או מי שבכלל לא בונה את הגל של טאנוס. יכול להיות שהדמות הזאת תהיה הרבה יותר רלוונטית כשהיא תגיע לנטפליקס, ביחד עם דר דבל באזור ההוא, אבל היא בטוח לא תראה ככה, אז אני לא רואה ממש סיבה מהותית לקנות את הדמות הזאת. מבחינת ביצוע היא בסדר, כן, היא בנויה טוב, יציבה, אני אוהב את הפיסול פנים, אני מאוד אוהב את הכפות ידיים, ואני מאוד לא אוהב את הצביעה של הרגליים. זה מה שיש לי להגיד עליה. מבחינת המחיר, כל ששת הדמויות בעצם עלו ל-140 דולר, אמרתי את זה כבר בסיקור הקודם. דמות של מרוול לג'נדס, אז כמובן שהיא גם מותאמת למשחק של ילדים כמובן, וגם לאספנים, למי שבאמת יש לו איזשהו חשיבות לדמות הזאת. בקיצור, מבחינתי, אפשר לוותר עליה בקלות. זהו חברים, תם הסיקור של ההלקט. What the hell? אני מאוד מקווה שנהנתם. אם כן, חבר'ה, תעשו לייק, תעשו שיתוף, תרשמו לערוץ שלי ולפייסבוק, כך תמיד תהיו מותקונים בכל השטויות שאני מעלה גם שם. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא.